אני יהודי, עליתי לארץ מרוקאי, ממרוקו. מה, איך קוראים לך? אשר וקנין. נולדת איפה? איפה נולדת? במרוקו. איפה? כן. איפה במרוקו? בעיר חמדנה. מדנה. כן. באיזה שנה? 1937. ועלית באיזה שנה? 55. יפה. מה זה חמדנה? מה זה העיר הזאת? התגייסתי לצבא לגולני. רגע. מה זה העיר הזאת חמדנה? זה על יד מרקש, כפר. הייתי קטן כאן. אתה זוכר? על יד מרקש, כן. ובגיל 7 עברתי לקזבלנקה. אתה זוכר אבל קצת מה היה בכפר? בטח. תספר לנו על הכפר הזה. הערבים היו, חביבי, אנשים טובים, היו בחגים, הם מביאים לנו חלב וחמאה, ואנחנו נותנים להם פיתות עם תמרים וכל מיני ודבש. אבל בכפר בחמדנה היה עוד יהודים? אהובים, היה בניו אחווה. לא, מה שאני שואל, אם הייתה קהילה יהודית, כן. היו עוד יהודים חוץ ממכם? היה כפר, הכל סגור, מלח. בתוך הכפר, בחמדנה? כן. לבד יהודים מיוחדים. עם שור למה סגור? לא, כי זה רק אנחנו יהודים, קבוצה יהודית. תספר לנו על מי זה אבא שלך. אבא שלי, אבא ואמא שלי קבורים במרוקו. אני באתי יתום, עליתי לארץ בגיל 5. לא עלית בגיל 5, הלכת לקזבלנקה. לא, בגיל 5 נפטרו ההורים שלי. ממה? שניהם? שניהם, קבורים במרוקו. הם מתו ביחד? לא, אבא ראשון ואחר כך אמא. מה קרה? היו מחלות, טיפוס, כל מיני חום כמות. בכפר? כן, בכפר. הרבה ערבים מתו, הרבה. גם יהודים, גם ההורים שלי. אז עם מי נשארת? אז בגיל 7 עליתי למרוקו. עם מי היית? היית בן 5. סבא וסבתא. רק אתה או שהיה עוד ילדים? עם סבא וסבתא, אני ועוד אחות. איך קוראים לה? תמר. אז את אבא ואמא אתה זוכר או שלא זוכר? לא, רק אמא קצת, אבא לא. איך קראו להורים שלך? מאיר ושוליקה. ועליתי לארץ עם סבא וסבתא. כשהם נפטרו, נשארו אתה ואחותך. כן, אצל סבא וסבתא. שאיך קראו לסבא וסבתא? יהודה ועיסא. יהודה אזולאי. והם ההורים של מי? של אבא או של אמא? של אמא שלי. והיה להם עוד אחים? כן, היה להם הכל טוב, ואנחנו טיפלו בנו הכל. אבל היה משפחה גדולה או ש... לא. זה משפחה גדולה, זאת אומרת היו... אחים של אמא או... אחים של אמא, חיות כולם נסעו לבד. כל אחת... באזור שלו. אתה זוכר אם היה בכפר בית כנסת? בטח, היה בית כנסת. והיה שוחט? היה שוחט, היה מוהל. זה היה בכפר, בחמד? כן, בכפר. מה אתה עוד זוכר מהחיים בכפר? ואני זוכר, אחרי 7 שנים עברתי לקזבלנקה. למה? בבית ספר בקזבלנקה, תלמוד תורה. עם סבא וסבתא או לבד? לא, לבד. וסבא וסבתא השארתי אותם חמד. אחר כך העליתי אותם לקזבלנקה, ביחד עלו איתי. אז בגיל 7 הלכת לתלמוד תורה ואיפה גרת? איך? היית בתלמוד תורה לבד? לא, אצל אנשים. מי? אירחו אותי כל מיני משפחות. משפחה אחת? כמה משפחות אירחו אותי, ידעו שאני יתום, ואימצו אותי. והייתי בבית ספר והייתי יושן אצלם, ואוכל איתם. נגיד בגיל 7 עד 8 היית אצל משפחה אחת או אצל כל מיני? לא, רק משפחה אחת, את כל סבא וסבתא. אז עד איזה גיל היית בתלמוד תורה הזה? עד 15 בערך, 17, כן. זאת אומרת, משהו כמו 8 שנים? כן.
בעצם היית בקזבלנקה לבד. בקזבלנקה לבד, והייתי לומד בבית ספר תלמוד תורה, והייתי יושן מתארח אצל אנשים. אימצו אותי. אנשים טובים. שאנשים ששמרו על המסורת הכל, ושבת. הכל. אז מה אתה זוכר משמירת המסורת בקזבלנקה? הייתי, מה זה מסורת? הייתי שומר שבת, הכל כמו כל יהודי. שם היינו שומרים שבת כהלכתו. אבל עם מי הלכת לבית כנסת? ליד מי ישבת? עם תלמידים. ביום שבת היינו, כל יום שבת קוראים תהילים ועושים שמח, שרים שיר שבת. עד בגיל 17 עליתי לארץ. וכל השנים האלה, כל 8 שנים האלה, שאתה בקזבלנקה, אתה לא רואה את סבא וסבתא? לא. לא ראיתי אותה, עד שלפני שאני עליתי לארץ, הבאתי אותם לקזבלנקה. באו לקזבלנקה, וביחד באנו לארץ, עם סבא וסבתא. כל השנים האלה, 6-7 שנים, לא שמעת מהם? לא, התקשר בטלפון ככה, לא בטלפון. לא היה טלפון כמו זה. איפה האחות שלך הייתה? האחות שלי גם כן איתי ביחד, בקזבלנקה. האחות הייתה איתך בקזבלנקה? גם בקזבלנקה. אז גרתם ביחד? ביחד, אחר כך אחותי שגדלה והזכירה דירה ואני הייתי יושן איתה. אחר כך במקום עם אצל אנשים, נדבח אותי. עוד פעם? כן. מה אחר כך? לא שמעתי? איך? מה אמרת? לא שמעתי. אחותי התחילה לעבוד, הזכירה דירה והתחלתי לגור איתה ביחד. ואנחנו היינו ביחד שנינו. עם אחותי ואחר כך הבאנו סבא וסבתא. כן. עבדת גם כן או שרק למדת תורה? אתה רק עבדת או שגם רק למדת תורה או שגם התחלת לעבוד? אני התחלתי ככה, לא עוזר פה, עוזר שם, בספול. ממה החיים? מאחותי הייתה נותנת לי דמי כיס והכל כל מיני דברים, הייתי מסתדר. מי היו החברים שלך? בבית ספר, מה אני לא זוכר אותם בבית ספר. אתה לא זוכר? אין קשר? גדלו הכל. היית ילד יתום מגיל 5, כן. היית ילד עצוב, שמח או שחיית את השם? לא, איך אומרים, לא הרגשתי את זה, הייתי ככה רגיל בזה, לא הייתה ברירה, מה לעשות? לא התעסקת בזה? כן, מה לעשות? יש איזשהו מנהג, איזשהו חג משמעותי שאתה זוכר ממרוקו, מקזבלנקה? ואני אזכור. מימונה, ראש השנה, השוחט, איזה מנהגים או דברים שאתה זוכר שהיו שם והם נחקקו לך? אפילו היה לי דוד, גר בקזבלנקה, ולא הייתי הולך אצלו, כי לא הייתי צריך, יש לו גם כמשפחה ילדים. והמלח שהיו במרוקו, בקזבלנקה, הייתי הולך רק עם אחותי, הייתי גר איתה בסוף, ועד שעליתי לארץ. ערב פסח. ערב פסח, ליל הסדר. אצל אחותי. עם מי? עם אחותי. שניכם? כן. שניכם קוראים לבד את ההגדה, עושים... כן, לא, עם ההגדה, עם הכל. ואחר כך הם שם וסבתא. למה לא הלכתם לדוד? יש לו מספיק ילדים. אבל אתם שניים. יש להם משפחה גם גדולה. לא הלכנו, לא אז מה, לא הלכנו. לא, אני רק שואל, אני לא... ואז סבא וסבתא באו אליכם לקזבלנקה? קזבלנקה, וגרנו בקזבלנקה. כמה זמן? כמעט 6 חודשים. ומשם, כן, הבאתי אותם נעלי. אחר כך באנו לארץ. לאן? באנו לארץ למושב אלי פלט בשנת 55. שאלי פלט, איפה זה? על יד ראש פינה. ששם באתם למה? למין... לבית, למעברה, למה? זה בית, בתים. מושב אלי פלט, זנגריה, ראש פינה, אלי פלט, על יד פילון. כן, כן, אוקיי. כן. ושם קיבלתם משק או בית? קיבלנו משק, בטח. קיבלנו עצים, תפוחי עץ, סיזיפים, אפרסיקים. ומי, גרתם שם עם סבא וסבתא? כן, גרתי עם סבא וסבתא.
ביחד. ומי החזיק את המשק? אתה החזקת את המשק? סבא, אני וסבא וסבתא. אני וסבא. סבא עבד איתך? היה ככה, עבד, כן. שם התגשתי לצבא, לגולני. כן. הייתי במלחמת סיני. התגייסתי, נלחמתי במלחמת סיני. לא נלחם, אלא הייתי טרום. אספתי פצועים מהמלחמה. ואחר כך הייתי שומר על בן גוריון חודש ימים בשדה בוקר. מה? שמרתי על בן גוריון, כן. מה זה אומר? משם, כן, שם הייתי בליל הסדר איתו ביחד. משם אנחנו לדימונה, לאילת, מסדר אילת, חודש ימים. אתה ובן גוריון? בן גוריון, כן. ואתה או עוד אנשים? עם בן גוריון, שמרתי עליו, אני על אשתו אכלתי איתו יחד בשולחן עם אשתו פולה. יחד איתו בשולחן אכלתי איתו. ושמרתי עליו חודש ימים, מגולני. ואחר כך, כשהשתחררתי מהצבא, המשכתי להיות ביחידת גדוד 22, יחידה קרבית. אני הייתי מאגיסט בכיתה, והייתי עושה 47 יום מילואים ברמה. רצוף כל הזמן, ברמה. היינו מירדנה, בית יוסף וירמוק עד לרמה. כל האזור הזה אני היינו עושים מערבים ותצפיות ושמירה. מה עשית אחרי הצבא? אחרי הצבא? חזרת לאליפלט? עזבתי את אליפלט, באתי לתל חנן, עברתי קורס מסגיר רתח, נהייתי רתח מסגיר, עבדתי בסולטן, מרגמות, דרכי מרגמות על טנק, הייתי בדרגה מעולה, באלף אלף. הייתי בקייזרלין, במכוניות, ריתחתי. רגע, סבא וסבתא נשארו במושב. אחר כך, כשאני התחלתי לעבוד, קניתי דירה ב-300 לירות פה בתל חנן. הבאתי סבא וסבתא, 300 לירות קניתי דירה. אבל איפה עד שהשגתי את זה? זה לא... אתה לבד אבל היית שם? לבד. או שהתחתנת? לבד. אוקיי. הבאתי סבא וסבתא למושב, מהמושב לתל חנן, גרו איתי, התחתנתי. עם מי התחתנת? מהבת מהמושב שהיו איתי. מאליפלט? מאליפלט. מרוקאית גם? כן, מרוקאית. מאיפה במרוקו? מדילט, קוראים לעיר הזה מדילט. התחתנתי איתה ויש לנו 9 ילדים ברוך השם. 7 בנות ו2 בנים. תודה לאל, כולם מסודרים, הכל. כמה נכדים יש לך? ממש, 22 נכדים. ונכדים ונינים ונינות יש לי, ברוך השם. כמה נינים ונינות? יש לי 28. אבל מה נזכור עכשיו, ואני חבל שלא אחת. הלכת לראות את הכפר שנולדת בו? איפה? הלכתי למרוקו, עוד פעם הלכתי, ראיתי. וראית את הכפר? לא ראיתי את הכפר, אלא על ידו, כי עברנו את זה. הלכתי. הלכתי עוד פעם לבקר במרוקו. הייתי בספרד, הייתי במצרים, והייתי בצרפת. פה המשכת איזשהו, לא גדלת עם אבא ואמא, אבל משהו במסורת של קזבלנקה ושל סבא וסבתא. אתה ככה גידלת גם את הילדים? בטח, לא, לקחתי אותם למרוקו, לא. לא, אני שואל מבחינת המסורת, המנהגים, החמין של שבת, אשתך. הכל עושה. עושה הכל כמו... הכל רגיל, חגים כמו של מרוקו. כל המנהגים עושה אשתי. למה זה היה חשוב לך? למה זה היה חשוב לך? זה חשוב, כי זה הרגיל, היה לי הרגיל כזה. עוד מהתלמוד תורה? כן, מתלמוד תורה. ומה עוד? הייתי בעושים הערבים, הייתי במושב מבטחים, עד עזת היינו עושים הערבים בתצפיות, ומערבים לילה, כל לילה כן לילה לא, ותצפית על זחל עם פרדון. מה לא עשיתי? אל תגיד. ברמת, נלחמתי בשתי ימים,
אני הייתי בקו הקדמי של תל קציר לרמה. מהרמה מעלינו, הצורים מעלינו ואני מהרמה למטה. ואני בקו הקדמי ונלחמנו עלינו לרמה ביום שבת, כבשנו את הרמה. היום הראשון שכבשנו אני התקלחתי בהלחמה, הייתה התחמה. אני הראשון בין החיילים התקלחתי בהלחמה, בחמת גדיר. שני בנים יש לך? שני בנים יש לך? שתי בנים. והם גם המשיכו ככה בגולני כמוך? לא, הוא היה במשמר הגבול, אחד ואחד הוא שירת לא כל כך קרבי, אבל אני הייתי הכי קרבי. יש לי נכדה קרבית הייתה, עוד נכדה הייתה בכיפת הברזל, היא שירתה גם כשהייתה נגד, הפילה הרבה שיגורים. יש לה עוד הרבה עבודה. הרבה, כן. ברוך השם. עכשיו יש לי נכד שהוא לא בגולני ולא הוא בגלל יש לו אשמה, אז הוא חייל רגיל. נכד. הרגשת פעם בעיה עם זה שבאת ממרוקו? לא, שום דבר. אף פעם לא היה לך? אני לבד את עצמי, אני לבד עשיתי, גידלתי את עצמי לבד ולבד אימצתי הכל והכל, אני בלי אף אחד, רק באלוהים. עשיתי הכל, שידרתי לילדים שלי שתי דירות, כל אחד דירה, והכל משודר, תודה לאל. יש לך משהו שאתה רוצה להגיד להם לסיום? מסר שחשוב שהם... למי? לילדים, לנכדים, לנינים. הכל בסדר, הם מבסוטים, תודה להם. מכל הזמן אצלי בהם שבת, חג, הכל. אנחנו תמיד מלוכדים. תודה לאל.